כן, מ5 ימי מסחר, בעצם איך שאישרו לי את התיק לייב, כל ה-15,000 זה היה בשבוע, פחות משבוע. סוואדיקאב! אני איוון, אני חי בישראל, בקריית אתא, יש לי עסק של תיווך באזור פה, והחלטתי להצטרף אליך לפני חודש וחצי בעצם, חיפשתי עוד מקור הכנסה, וזהו, וזה מה שהוביל אותי אליך, עקבתי אחריך תקופה באינסטגרם. אני ואיוון אנחנו מכירים מהילדות, בלי קשר לזה, כל אחד גדל לכיוון שלו, הוא בתיווך, אני במסחר, והוא החליט שהוא רוצה להרוויח גם באונליין, כן עבד דיגיטלי, הצטרף אליי עם חבר שלו לפני חודש. עכשיו, מה שקרה, שעברת תיק נוסטרו ממש מהר בחודש, וכשהצטרפת אתה לא ידעת מה זה מסחר באמת, נכון? לא שכרת בכלום. שום דבר. היה לי איזשהו ניסיון בעבר מאוד מאוד רחוק עם שיווק דיגיטלי, שלא עשיתי איתו כלום. גרפים ושוק ההון, שום ניסיון. עברת תיק כל כך מהר, $50,000, אבל מעבר לזה, הגעת גם לרווח מטורף, שזה למה אני מדבר איתך, כי אני מתלהב בעצמי, אחי. עקפת אותי. הרווח הכי גדול שלי עם תיק של $100,000 היה $11,000 במשיכה אחת, בחברה הזאת שאתה נמצא בה גם, ואתה הגעת לרווח של $15,000. בינתיים 15. עד המשיכה זה יגדל. שבוע וחצי עד הפי-אאוט. כן, עוד שבועיים. זה יגדל, זה לא יכול. זה יגדל, זה יכול לגדול, וזה יכול להיות עם... זה תיק קטן, יש לנו אנשים עם תיקים של $100,000 ו$200,000. בחור אחד אצלנו בקבוצה... פוטנציאל של פי 2, פי 4. לא סיפרתי לך, יש לי בחור אחד בקבוצה שהיה לו תיק של 200, הוא עבר, והוא הגיע ל$40,000 ומשהו במשיכה הראשונה. אבל היה שם איזה קאץ' יום לפני. היה לו, כמוך, יום למחרת היה לו משיכה. אני כנראה אחתוך את זה, אבל הוא שרף אחי 5%, הוא לא שרף את הכסף שהוא הרוויח, הוא פשוט עבר את המכסה של 5%. המכסה היומית. כן, היומית, והלך התיק. אוי ואבוי. מכאן אנחנו נחתוך קצת לוטים ונשמור על הרווחים. בוא תיכנס לאתר, בוא נראה לכולם למה הגעת, שיהיה לנו גם הוכחות. שיתוף, תגיד לי שאתה רואה. אז כן, אז כרגע התיק שלי עומד על 30% רווח, כרגע. זהו, ואני לפני משיכה. $15,000 מתיק של 50, הוא עומד על 65 כרגע, 5 ימי מסחר. רק 5 ימי מסחר, אחי. כן, מ5 ימי מסחר. בעצם איך שאישרו לי את התיק לייב, כל ה-15,000 זה היה בשבוע, פחות משבוע. יפה מאוד. הפסד המקסימלי גדל, תראה לי. הוא גדל ל-20,000. כן, 20,000. בזכות הרווח שהגעת אליו. כן, שיש לי את ה-15 ואת ה-5 של הזה. כן, 5 התחלתי ו-15 זה 20, ומצד ימין המשיכה ב-20 באוקטובר. תיק לייב, funded next, הכל מובן, הכל ברור. אחי, כל הכבוד לך, אני מאוד גאה בך, תמשיך להתמיד עם הפיבו. וסטרוקטורה, לרכב על הגלים, כמו שאמרתי לך גם בשיחה הקודמת, אני רוצה שזה יהיה בשיחה שלנו פה, מוקלט, כי זה חשוב. זה הדרך שבה אנחנו לוקחים את העסקאות הגדולות. אנחנו גם נעדכן מה קרה ב-20 לאוקטובר. אנחנו נעדכן מה קרה ב-20, אני מקווה שזה יהיה יותר. מה-20 לאוקטובר אנחנו ממשיכים עם התיק הזה, התיק הזה לא נשרף, הוא נשאר כל שבוע. אחרי זה, אתה יודע, זה 21 יום, אחרי זה זה הופך לכל שבועיים. שבועיים, כן. הופך לכל שבועיים, ולאט לאט מהרווחים אתה שם בתיק אישי, אתה גם חייב לחיות קצת על הכסף. תקנה כניסה לתאילנד, תקנה דברים לעצמך, תרגיש את הכסף, אחי. כן, זה ברור, זה אתה מלמד בקורס שלך, עברנו את זה. זה נכון. אחי, תודה רבה לך, אוהב אותך מאוד, ומעריך שדיברת איתי. תודה רבה לך על הליווי, על הכל.